ערב טוב לכולם. הסיפור הראשון שאני אספר זה סיפור שנכתב בהשראת אבא שלי. אבא שלי יצא לפני כמה שנים לפנסיה, וכשהוא יצא לפנסיה החיים שלו נראו כמו קייטנה. קייטנת הפנסיה של אבא. כולנו יודעים שעבודה זה לא דבר קל. הרבה פעמים אנחנו הופכים להיות כמו עבדים של העבודה. כל אחד בטח שמע משפטים כמו נחים בקבר, נתפגש בפנסיה, אני עסוקה. החיים הם לא פיקניק, צריך לעבוד. ואני שואלת את עצמי, האם לא הגזמנו? כל אדם צריך לדעת לשלב בין עבודה לפנאי. כל אדם צריך שתהיה לו מין קייטנה. ומי אמר שקייטנה זה רק למבוגרים? אחרי שתשמעו על קייטנת הפנסיה של אבא שלי, השתנו לכם החיים. אני גדלתי להורים עובדים שדי אהבו את העבודה. אמא מנהלת ומורה של סטודיו ליוגה. אבא קצין בכיר במשטרה. רוב שעות היום כילדה היינו עם אמא, כי אבא תמיד היה בעבודה. חזר בשעות לא שגרתיות. אבל כשהיה מגיע הביתה, טורק את הדלת, זורק את המפתחות, מדבר בקול רם, כאילו אם אני כאן, כולם צריכים להיות כאן. ובאמת, כשאבא הגיע, כולנו היינו סביבו. אני עד היום זוכרת את מדי המשטרה תלויים בכניסה לבית, מגועצים, מוכנים ליום העבודה הבא, למשימה הבאה. כשאבא פרש לפנסיה, זה היה נראה ממש חגיגה. הוא התחיל לשיר במקהלה, חזר לתחביב ישן והתחיל לצייר בחוג ציור. באותה תקופה ילדתי את הבן שלי עומר. אבא שמר על עומר 4 פעמים בשבוע, כדי שאני אוכל להתפרנס בכבוד. אבא ועומר מבלים זמן איכות ביחד, ואני עובדת. בזמן הזה הוא שר לו שירים, מתאמן על שירי המקהלה, נותן לו ידע בפוליטיקה ומראה לו ערוץ הכנסת. אחרי 2 עומר נכנס לגן. אבא מתוודא לו עוד המון זמן. קייטנת הפנסיה בעיצומה. את השוקו והלחמניה החליפו היין והמסעדה. את יום היצירה החליף חוג ציור ופיסול. את יום הספורט החליפו רכיבה על אופניים. את הלונה פארק רכיבה על ג'יפ וטיולי אופנוע. את שירי המורל של הקייטנה החליפו שירי המקהלה. אבא היה שומע אותם כל כך הרבה עד שאנחנו ידענו אותם בעל פה. ולקייטנה של אבא נוספו עוד המון פעילויות. חוג טאי צ'י, יום צפייה בכוכבים, יום נגינה עם חבר. השוטר הקשוח אפילו התחיל לעשות מדיטציה. ואני שואלת את עצמי, מה יהיה הדבר הבא? גם אני רוצה להיות חלק מהקייטנה. במסגרת פעילויות הקייטנה, אבא נרשם לקורס מספרי סיפורים. אצל יוסי אלפי כמובן. אני שעובדת כבמאית ומורה לתיאטרון הרגשתי קנאה. איך אני לא אהיה חלק מהקייטנה? נרשמתי לקורס עם אבא, וזו הייתה ממש חוויה. כל יום שמעתי סיפורים של אבא. היינו מתאמנים ביחד בשביל סיפורים של הקורס. בכל זאת, לא כל יום יוצא לשמוע את ההורים, לשאול מה שלומם ולשמוע כל מיני סיפורים. ואף אחד לא בא להורים שלו עם דוח, כן, מה עשית בעבודה היום? תספר עוד סיפור. שמעתי המון סיפורים על אבא, ובילינו ביחד זמן איכות של אבא ובת. אבא שלי כבר לא היה רק אבא שלי, הוא הפך להיות גם חבר. אחרי הקורס ישבנו, דיברנו, צחקנו, אכלנו ביחד, וזו הייתה ממש חגיגה. איזה כיף! אני בקייטנת הפנסיה עוד לפני הפנסיה, ואני שואלת את עצמי, מה יהיה הדבר הבא? במסגרת פעילויות הקייטנה, יום שבת לפני 4 חודשים, אבא החליט שהוא הולך לעשות סאפ. זה חתירה על גלשן ים. הוא קבע עם חבר בחוף שדות ים. אבא לא ישן כל הלילה מרוב התרגשות. ברגע של שמחה
ברגע של הנאה, אבא נכנס למים. אבא ביטל את הקייטנה הארצית, ועכשיו הוא בקליטה, בקייטנה השמימית. אבא עזב את החיים הארציים, ועכשיו הוא מלווה אותנו למעלה בחיים הרוחניים. היום אני מספרת סיפור על אבא שלי, שרה במקהלה של אבא שלי וזוכרת לחייך. אני מסתכלת לשמיים, אומרת לאבא שלי תודה. תודה שלימדת אותי להבין שהשמחה חזקה מהצער, שלכל אדם צריך שתהיה שמחת חיים, שכל אדם צריך שתהיה לו קייטנה, ולא צריך לחכות למחר, או כמו שחשבתי לפנסיה, כי אי אפשר לדעת מה יקרה מחר. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך.